גרתי בעיר גדולה באמת יחסית, אבל עדיין אין את מה שיש ביהוד, אין במקום אחר. Not expensive here. It's good like this building. Everything here near the area. Indian food, rice, chicken, mutton. Everything here is good. Yakut. ב-48 הקימו את המקום הזה, היה פה כפר ערבי ובאו עולים מטורקיה, תימן, מרוקו, פשוט שבט אחים נהיה פה. הכביש המרכזי של... היה פה את הקטע עם העירייה והכל היה בכביש הזה. ראש עיריית יהוד שהיו קוראים לו סעדיה חתוקה ועשו את הרחוב הזה על שמו. מתחם לוגאנו, בגלל האינטואיטיביות שלו, המעמד שלו, אז כאילו הרבה אנשים שהם לא מהמתחם וילדים שהם לא מהמתחם באים לכאן. למה שלא תהיו מתחת לבתים שלכם? גם לכם יש דשא, תלכלכו שמה, למה אתם מלכלכים פה? וזה תמיד כאילו לפי השם. למה שלא תהיו במתחם אשכנזי? למה דווקא במתחם לוגאנו? כאילו מדברים כאילו כמתחם. עבר הבניינים של לוגאנו, הבניינים של גנים התלויים, הבניינים מהגדרות האוכלוסייה. יש אנשים ל-60, 70, 80, לא חשוב. היה להחזיק את הבית שלהם, היה עולה להם XY, ונהיה עכשיו לשמיים. אני גר באזור של הסביונים, הוא מצב סוציו-אקונומי יותר טוב. אני יורד פה עם הכלב, כי זה המקום שנוח לי. לא מבלה, בטח לא ביהוד. מסביבי זה הרבה טורקים והרבה תימנים. סך הכל אנשים טובים. יש כאילו רק עיר פשוט יותר קטנה. אנחנו מסתובבים פה, יושבים בגינות וזה. הסביבה שלי שם של השכונה אני בקשר. זה רחוב השלושה, זה רחוב שבשנת 52 זרקו ערבים, פתיונים אז היה, זרקו רימון על משפחת קניאס. נהרגו שם 3, האמא והילדים שלה. אז אני במקרה גר ברחוב ההוא. זה ממש בתים ישנים, לפני 50 שנה. ואני מאמין שיבנו שם בעתיד. יוסי בן דוד היה ראש עיר, דיקטטורה היה איתו. הוא היה פה, עשה לנו פה מה שארדואן לא עשה. לקחה את העירייה, היא נותנת לנו שירות ומחשיבה אותנו. מי, יעלה? יעלה? אתה מעריץ של הקרן? מה זה מעריץ? אני נר לרגליה. לא מאמין לך. היא מנהלת לנו את העיר. חוץ מזה שהיא שמאלנית הכל טוב. לא משנה, היא הצילה אותנו בקיצר.